יודע מה גיל? עכשיו באמת הזמן אותי, אני לא יכול לצאת. הוא בטח נגיד לא רוצה. לא, איפה, בכלא. הנה הסעודים בכלא. הנה בכלא. אני בכלא. קשה, הוא לא יכול. זה. אתה בוא תשתיים פעם. כמו מי, כמו כנסי שהזכויות וגלנגלה חדשה. לא צילמת את זה. לא צילמת. לא, שמחות לי, אני נמצא. מה, בגלל שהייתי לדזמן אז מתפקד. אני מתקשר לישי. דוד עוד מתקשר. מי זה אישה? אסונך. איך קוראים לך השר? יהודה. יהודה? אני לא יודע. גיל, אני רוצה ללכת הביתה. גיל, נשבע לך, אני אעשה לך פה סירור עכשיו. גיל! אז תקשר רגע, לא מדבר, עוד פעם. זה יוצא בכל. פה אתם רואים איך המפקד מרביץ לחייל ולא נותן לעשות שיחת טלפון קצרה. וזה החייל... החייל מתחנף למפקדו בשביל שיחה, המפקד מסרב בתוקף לשיחה. פה אתם רואים את החייל כבר הגיע לשפל חדש מתחנף. לא, אני רוצה שתשאר, ספוטי, אני המפקד שלי. לא, אני המפקד שלי. מי המפקד? תגיד לו לי. לא, ספוטי, אני רוצה שתשאר. דוקטור, אני רוצה שתשאר. פה אתם עדיין רואים שפל חדש, החייל מתחנן, בוכה בנפשו לבקש שיחת טלפון והמפקד מסרב בתוקף. עכשיו החייל נעשה עוד פעם בסדום, בעמורה, הוא לא נוגע בחייל ועשו לו, המפקד הזה אמור לשמור נגיע, הוא לא דתי. הכל מוצגלה. עכשיו הוא נותן לביוקיה ומה הוא את החייל? על 4. החייל פה אתם אומרים את החייל מסכן פה לבית ההכרה כמעט ולא יודע מה קורה פה. פה הוא זועק לי, לסמכה תעזור. עוד מפעיל את הכל. הנה, הוא מדבר את היד.